מחודש אלול התורה מדברת אליך, בן אדם, אתה. לא מדברת עם הכלל, עם הפרט. אני לדודי, תשמע, אני מדברת איתך. ראה, תתבונן אתה. כל יחיד ויחיד בפני עצמו יתבונן ויראה. הלו, תתבונן על המעשים שלך. תתחיל להיות עירני. תתחיל להיות ביקורתי כלפי עצמך ולנסות לשפר את עצמך, בן אדם. אחים אהובים ויקרים, תחשיבו טוב למה שאני אומר, תזכרו את זה ותחדירו את זה ללב, מתים בסוף. שונאים לשמוע את זה, אבל מתים בסוף. לא אוהבים לשמוע את זה, אבל מתים בסוף. תעשה סלטות באוויר, לא יעזור לך, אתה תמות בסוף. ובסוף תרצה או לא תרצה, אתה תיפגש עיני עינק, עין ועין מול הקדוש ברוך הוא למשפט. לא חרם שתתפוס את עצמך לידיים היום בעוד מועד, בזמן שאתה יכול, ותתבונן על המעשים ותגיע נקי, מסודר, כמו שצריך לעולם הבא. רבותיי, שם אצל הקדוש ברוך הוא אין לפניו לא מקח שוחד, לא מסו פנים, אף אחד לא יכול לעזור לך שם. אין עורכי דין, אין בגץ, שם הבגץ אתה לא יכול לפגוש אותם, הם בגיהנום, הם לא יכולים להגיע. אתה בבעיה, אח שלי אתה בבעיה, אין ערעורים, אין כלום, זה משפט מול הבורא, זה אל אמת, פועל אמת שפעולתו אמת, אין לי מי להתעסק. מה שיכול לעזור לך זה תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות. עשה מצווה אחת, השרף שקנה לו פרקליט אחד, פרקליט רבותיי זה סנגור, זה מי שימליץ עליך טוב. חס ושלום עשה עבירה אחת, קנה לו קטגור אחד. אף אחד מאיתנו לא רוצה קטגורים במשפט ביום הדין. אף אחד, האמינו לי. כשאדם יעמוד רבותיי פנים אל פנים מול האמת, מול הבורא רבותיי, זה יהיה עצוב. אם הוא לא יתפוס את עצמו ויתעשת בעוד מועד, הוא יהיה מסכן לנצח.